אנחנו? טוב. יאללה רונן, שחקת אותה, יאללה. תביא לנו עוד סוס היום. בואי פה, בואי פה. אבל, בווידאו על זה... אה? סוף נגלה איך הוא הביא, לא בהתחלה. תן לו, תן לו, תן לו ללכת. תן לו. אוי, סיכות! הוא לא מתרגש, מה? כמה לוקח לו? לאט רונן, לאט. אחלה זה. את המוקד. זה 500 גרם. 500? יופי, אתה רואה, מתעייף. תדאג לאט לאט, תהנה מזה, אל תחיל גם לחץ. אלה המזמרת, אתה רוצה לקצור? תביא את הבקבוק במינרל עם השני, זה תשאיר אותו במחיר, הוא חם קצת. מה רונן, התעייפת? מה הבקבוק? יש לך עוד איזה 20 דקות לפחות. חצי שעה, יש לך איזה 200 מטר בחוץ, לא נורא, שטויות. קטן עליך! היום אני קורא את הבתולים היום, לא מעניין אותי. היום אני קורא את הבתולים. את הגינגי? לא, אתה פעם, לא! לאט, לאט, רונן. אין כובע, תביא כובע, תביא. מה כובע? למה אותך כובע עכשיו אתה? כובע הוא רוצה. קח לו, קח לו רבע שעה. אתה קלאץ' זה מקום מעניין, כן, לא להתבלבל. היום אני קוראת בטולין היום! לא! כן, זה קצת, זה קצת. לפי ה... מה אתם, מה אומרת? לא אתה ילדים אותה. אני חושב שזה מעל 20 קילים. לא אתה ילדים אותה, כן. לדע ככה שהוא לבד, זה רק דבר כזה, אין משהו אחר. בא לו משום מקום. קפת, שבום. יש פה סיגר אחר כך להדליק סיגר? לעשות כוסית של ערק? אם יהיה אור, אז היה אפשר להתמנק על סיגר בקפה, אבל אנחנו בטח נהיה. אין נורא, לא, לא, לאט, לאט, לאט. אפשר לסוח לנוע, צריך לעבוד. אין לנוע. זה לא טוב. אוקיי, לא קריש. לא, לא, זה לא קריש, אה? אוו, כל המים, גוטו דה, גו. איפה מוזיקה, טרק, אה? שי מוזיקה, שי. יש שם דואר הזאת, אז, לא. כמה דקות יש פה צילום? כמה? הרבה. אוקיי. אתה כבר 4 דקות. קולט? תן, תן, עזור לנו לא, שעכשיו הוא לא עושה כלום. תן, תן. תן. סובר אותי, כלום את הצבעים עוברים. עדתי, לא תשאלה. יפה, זהו, מתחיל תעייף, אתה רואה? תן, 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 מהר. זה ספש, לא שיים לשינה? מה זה, הוא גמור היום, היום אתה לא ישן בלילה. אתה אומר לך, אתה בטוח שאתה איתה בדייק, תגידי. הנה, אנחנו נצלם שתהיה בטוחה שלנו בדייק, הנה זה הים! איזה ים! תילו! רוני, עזור לך לנוח, עד שהוא נח, אתה צריך לעבוד.
מה אתה עושה? אתה צעדיק זה לא, גיא! עזוב! הוא מרגיש שאתה מביא לחץ מדי, ואל תעלה אותו עם מכה שמשהו יקרה. תן למים שהוא יעבור לאט לאט המים, אתה ממש מתקדם. תני לי לעוף. הלאה, גיא. אופה, תעשה בריקוז. יאללה רוני, אתה חזק. יש עוד 100 מטר, יאללה. אני חושב ש100 מטר, לא יותר. כן. היה איזה 200 מטר בפוס. אה, אתה כולה 6 דקות עם הדג. יאללה, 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 תן, תן! איזה עבודה קשה. בסדר, נעודד אותך. 45 קילו, כמה זמן לגעת במדים? 10 דקות. למה שאתה אמרתי? עונה, זה המספר 1. עלו. יאללה, גיא, תן לי בריקוד. נהנה, נו! נו, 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 זה בוקס, אין שרוש. מהר מהר רונן עכשיו כבר לא זז, מהר מהר כן, קו לו חזק. תן לו אחר כך מסאז'. טוב, טוב. הדג הולך לו לשם. הלאה, רולן, רולן, רולן. גאה, תעשה כלום. רברס אז. בשביל את הרגל שמאלה. יותר טוב, נכון? מה? גיא, תביא גנץ, גיא. תביא גנץ. איפה? הגנץ. איפה הגנץ? רונן. הנה, הנה, הנה. תן לי, תלם. תתי, לך אחורה, רונן. אל תוציא לו את הראש מהמים. לך אחורה, אחורה, אחורה. גלגל, גלגל חוט, גלגל חוט, גלגל חוט, גלגל חוט. תביא לי אותו. לא תפוס טוב, עוד גאנץ', עוד גאנץ', עוד גאנץ', עוד גאנץ', עוד גאנץ', תן לי, תן לו, בוב, רגע, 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 Oh, my God.